בעצם רוקי מאונטן עשו פה מכונה מדהימה, הם לקחו אופניים רגילות עם גיאומטריה רגילה זהה לאטיטיוד לא חשמלי והלבישו עליה מערכת חשמל. אופניים מגיעות עם מהלך בולם קדמי 160 מילימטר, בולם אחורי 150 מילימטר, הם לא שינו שום דבר בגיאומטריה. יש לאופניים האלה מערכת עם דור חדש, עם מערכת סנסורים שיודעת להרגיש בדיוק את הכוח שאתה צריך בזמן הנכון, ולדחוף עם ברגע שאתה שם את הרגל על הפדל, היא יודעת לזהות את זה. הוא קצת בשונה, היא לא נותנת פולס מאוד חזק, היא יודעת להרגיש כמה כוח ונותנת תחושה של אופניים רגילות בעלייה. הן יודעות לתת המון המון כוח. מעבר לזה, הם השאירו פה את הכידון בצורה ריקה, לתת לך תחושה של אופניים, בעצם עם עוד כיסא רגיל, יש מצב בורר המצבים שלך של החשמל, בעצם נותן לך מיידית מאוד נוחה להרים ולהוריד את את המצב, מאוד נוח וקטן ויעיל. יש לך תאורת לד שבעצם מראה לך איזה מצב אתה וכמה הבטריה. מעבר לזה, אופניים מדהימים. אופניים מדהימים, עם מרכז כובד נמוך, נותנות תחושה מאוד מאוד של יציבות, זריזות מאוד בסיבובים, אופניים מאוד גם סלחניות בעקבות המהלך בולמים והעבודה הטובה שלהם. כל פעם אני יורד מהאופניים עם חיוך מרוח על הפרצוף. האופניים מבחינת בטיפוס מיודעות להוציא המון וטים שצריך בשיפועים. לסיכום, כלי מרשים, חדשני, אם ב-IQ ואם בטכנולוגיה, מעניין מאוד הדור הבא של האופניים. זהו, נרכב ונהנות.